נסו להרגיש את המעבר של האוויר בנחיריים. ואנחנו עונות לתרגול נשימת נחיר חלופי, נאדי שודנה. מביאות את יד ימין אל הפנים. אנחנו נניח את האגודה על השקע של נחיר ימין, הקמיצה והזרת על השקע של נחיר שמאל. האצבע והרמה יכולות להיות כפופות פנימה או מונחות בין הגבות. מי שלא נוח לה, אפשר גם פשוט להחליף בכל פעם יד. ואם אתן מקרבות את היד וקשה להחזיק אותה לאורך זמן, אז אפשר לתמוך עם יד שמאל את המרפק. אנחנו עוד לא סוגרות את הנחיריים, רק מכינות את היד ומניחות, מכניסות אוויר דרך שני הנחיריים, סוגרות את ימין ומוציאות משמאל. שאיפה משמאל. נסגור את שמאל, ננשוף מימין. שאיפה מימין. נשיפה משמאל. שאיפה משמאל. נשיפה מימין. שאיפה מימין. נשיפה משמאל. ממשיכות בקצב שלכן. בכל פעם אנחנו שואפות מהנחיר שממנו נשפנו זה עתה, ואז מחליפות ונושפות אל הנחיר השני. נסו לא רק לתת לאוויר לעבור בנחיריים, אלא גם להזמין את התנועה אל כל אותו הצד, שדרכו אתן נושפות או שואפות. להרגיש את התנועה בגוף כולו. להעמיק בעדינות את הנשימה. סבב אחרון. ואנחנו מסיימות דרך הנחיר השמאלי. כשאתן נושפות דרך נחיר שמאל, שחררו את יד ימין וחזרו לנשימה חופשית דרך שני הנחיריים. ועכשיו אנחנו נמשיך בנשימה של נשימת נחיר חלופי, רק בלי לסגור את הנחיריים, ואני מראה, ואני טיפה מתרחקת אחורה, כדי שתראו את התנועה של הגוף כולו. אנחנו מכניסות אוויר דרך שני הנחיריים. מוציאות אוויר משמאל, אני מדמיינת את הנשיפה דרך הנחיר השמאלי ואת
השתרשות שזה מאפשר לצד השמאלי שלי. ואז אני שואפת דרך נחיר שמאל ונותנת ליד שמאל שלי לעלות. זה יכול להיות עד לכאן וזה יכול להיות גם עד למעלה אם זה מתאים כרגע. נשיפה, יד שמאל יורדת, מעבר לברך ימין, אני מרפה את הראש ימינה. שאיפה, דרך נחיר ימין, יד ימין שלי עולה. נשיפה, יד ימין יורדת שמאלה. אני נושפת דרך הנחיר השמאלי, אני רוצה להכביד את הצד השמאלי. אני שואפת, יד שמאל עולה, ממלאה את הצד השמאלי, נושפת דרך נחיר ימין, ימינה. שואפת יד ימין עולה. וזה הופך להיות תנועה זורמת בקצב שלכם. שאיפה שמאל, נשיפה ימין, שאיפה ימין, נשיפה שמאל. פעם אחרונה. חזרה אל המרכז. אנחנו יושבות בסיכול רגליים. אני מתחילה עם שמאל לפני ימין, אבל זה גם יכול להיות הפוך, אתם רק תצטרכו אחר כך להחליף, אז תזכרו באיזה סיכול הרגליים שלכן. הידיים על הברכיים. אני שואפת במרכז, ועם הנשיפה אני אוספת את קרקעית האגן. בטן, מגלגלת את הזנב מעט פנימה ותולה את הידיים שלי על הברכיים, הגב שלי מתעגל לאחור, סנטר נמשך פנימה. שאיפה, אני מתארכת, פותחת, מרימה את בית החזה, מגלישה את השכמות מטה. נשיפה, להרים מעט את הברכיים, לאסוף את קרקעית האגן, לגלגל מעט פנימה, לקמל את הגב. שאיפה, להתארך, לפתוח. עוד פעם. בפעם הבאה שתקמרו את הגב, תישארו שם. הברכיים קצת נסגרות, שרירי פנים הערך עובדים, קרקעית האגן אסופה, בטן תחתונה אסופה, סנטר אסוף, ידיים תלויות על הברכיים, מאפשר לשכמות להתרחק זו מזו. בואו ננסה לנתק את הידיים באוויר ולהישאר באותו מקום. להחזיר את הידיים על הברכיים ולהתארך, להתארך, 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 להישאר רגע גב ארוך. להרים עוד את עצם החזה, להחליק עוד את השכמות מטה, לתת ללסת העליונה להתרחק מהלסת התחתונה. וחזרה לגב ניטרלי. שימו לב רגע לתחושה עכשיו, ונחליף את סיכול הרגליים. הרגל שהייתה קרובה תהיה עכשיו רחוקה, ואת אותו דבר אנחנו עושות 4 פעמים בסיכול החדש. נשיפה, מתחילה בקירוב של הברכיים, איסוף קרקעית האגן, איסוף הבטן, כימול, שאיפה והתארכות. נשארות
גב כמור, תהדקו את השוקיים במקום שבו הן נפגשות זו עם זו, תפעילו את מקרבי הירך, קרקעית אגן הסופה, בטן הסופה, שכמות רחבות, נסו לנתק את הידיים, להישאר יציבות כאן בלי התמיכה שלהם. האם זה אפשר? להחזיר כפות ידיים, להתחיל להתארך, להושיט את הזנב מעט לאחור, להרים את עצם החזה, להחליק את השכמות מטה, להרחיק את הלסת העליונה מהלסת התחתונה. וחזרה לגב ניטרלי. שימו לב לתחושה בגוף עכשיו. אנחנו עוברות מכאן לעמידה על 6. התמקמו לכם בנוח בעמידה על 6, אם יש צורך בתמיכה מתחת לברכיים, תניחו לכם תמיכה. ניקח את האגן אחורה אל העקבים בנשיפה, זנב מושך לאחור. בשאיפה קודקוד מוביל אותנו קדימה. אנחנו עושות רק את זה עוד כמה פעמים, תנועה הלוך ושוב. נבוא אחורה ונשאר. נרפה את המצח. האגן שוקע כבד לכיוון העקבים, המצח שוקע כבד לפנים, הגב מתארך. אנחנו מטיילות עם שתי הידיים והראש ימינה, האגן נשאר כבד על העקבים. רוצות לאפשר התארכות של כל הצד השמאלי, המותן, הצלעות, בית השחי, הזרוע. אל הצד השני. וחזרה אל המרכז. נשאיר את המצח מונח. אם הוא לא מגיע בנוחות אל הרצפה, אתם תצטרכו הגבהה, כי הידיים יצטרכו להיות עכשיו משופרות. הידיים מונחות משני צידי הרגליים. נשיפה, אני מהדקת מעט את השוקיים. מרימה את הידיים מהמזרון, ובשאיפה שולחת אותם קדימה. נעשה הפוך בנשימה. אני שולחת את הידיים קדימה בהוצאת האוויר, נשיפה, ומחזירה אותן לצידי הגוף בשאיפה. יהיו עם התנועה של החלקת השכמות על הצלעות מאחור, הושטה של הזרועות, ההתארכות של שני הצדדים.
אם זה מרגיש עמוס מדי, אפשר לעשות כל פעם רק יד אחת. עם היד השנייה לתמוך על הרצפה כדי להרגיש יציבות יותר. נשאר כשהידיים מושטות קדימה, ונניח את קצות האצבעות כמו שתי כוסות הפוכות. נרגיש עכשיו את ההתארכות של שני הצדדים. נניח את כל כף היד, ונבוא קדימה לעמידה על 6. בעמידה על 6, אנחנו מגלגלות את הכתפיים מעט לאחור. כמה סיבובים, ולפנים. וחזרה מתמקמות. בנשיפה, אנחנו מגלגלות את הזנב פנימה, אוספות את הבטן ברכות ומקמרות את הגב. השכמות מתרחקות זו מזו, מחליקות לכיוון הזרועות. שאיפה, הזנב מתארך לאחור, הגב כולו מתארך, הקודקוד עולה והשכמות מחליקות מטה. שוב, נשיפה לכימור, שאיפה, התארכות, כיעור קטן. עשו את זה בקצב שלכם עוד כמה פעמים, אנחנו בתנועת כימור וכיעור שמוכרת לנו מאוד. הדגש הפעם הוא על התנועתיות של השכמות, שעולות לכיוון הראש בכימור ויורדות ומתרחקות מהראש לכיוון האגן כשאנחנו מתארכות ומקערות את הגב. פעם אחרונה, ואנחנו נתמקם ונתייצב בחזרה במרכז. נשיפה להידוק הדין של הטבור פנימה בלי לקמר את הגב, אני רק רוצה לייצר פה ייצוב מבפנים. ואני מנתקת את יד ימין ומביאה אותה בצד הגוף שוב כמו לתפוס כדור דמיוני. נשיפה, אני מושיטה את היד קדימה. תרגישו את תנועת ההחלקה של השכמות. שאיפה, היד חזרה בצד הגוף. אנחנו עושות את זה כמה פעמים, כשהפעם יש פה גם עבודה של שרירי קרקעית האגן והבטן, שתומכת את ההתארכות הזו של היד והתנועתיות של השכמה. שימו לב גם לסיבוב הזרוע בתוך מפרק הכתף, שהיד שלי בצד הגוף, כף היד פונה למעלה, הכתף באינטרנל רוטיישן, כשהיד שלי מושטת קדימה, הזרוע באקסטרנל רוטיישן, סיבוב כלפי. פעם הבאה אני מושיטה את היד קדימה ונשארת רגע, לנשוף במרכז מתחת לטבור, לשאוף להאריך את היד קדימה וחזרה לימין. שימו לב רגע לאופן שבו יד ימין פוגשת עכשיו את הרצפה, לעומת התחושה ביד שמאל. ננתק את יד שמאל ונושיט אותה בצד הגוף, נשיפה, ייצוב פנימי והיד תתארך קדימה, שאיפה בצד הגוף.
בפעם הבאה נושיט את היד ונשאר. לשאוף, לייצב מבפנים, לשאוף ולהעריך את הזרוע. וחזרה להניח. נגלגל בעונות שתי רגליים, אנחנו עולות לכלב בביט מטה מאוד ראשוני, אז אפשר ממש ככה בעדינות, הברכיים עוד כפופות מאוד, רק רוצות לשחרר קצת עומס מהברכיים ולאפשר לשני צידי הגב להתארך ולשכמות ולזרועות לבחון את התחושות החדשות שאולי יש במרחב הזה. חזרה להניח ברכיים, ואנחנו באות לישיבה על העקבים. וג'ראסנה, בדרכנו לברכה קטנה לשמש תכף. לפני כן, קחו רגע לתת לזנב להחליק מטה, להרפות את הכתפיים, להרפות את הלסת. נפגיש את כפות הידיים כף אל כף לפני הלב, נשיפה. אנחנו מהדקות את כפות הידיים זו אל זו, מהדקות את השוקיים מעט אל הקרקע. אני כבר מתחילה לייצר התנגדות, אבל אני עוד לא עולה על הברכיים. ההתנגדות הזו שאני מייצרת כנגד הרצפה, שימו לב איך היא משפיעה על קרקעית האגן שלכם. נשיפה. השתרשות, הידוק, ייצוב מבפנים, שאיפה, עולות לעמידה על הברכיים, הידיים עולות מעלה, השכמות מחליקות מטה, בטח הזה נפתח. נשיפה, אגן לוקח אותנו אחורה אל העקבים, בזמן שהזרועות מתארכות קדימה. שאיפה לעמידה על 6. נשיפה לכימור הגב. שאיפה התארכות, שימו לב לתנועת השכמות. נשיפה לגלגול בעונות רגליים, כלב מביט מטה. שאיפה להניח ברכיים. נשיפה לקחת אגן לאחור. ידיים התקרבו אל הברכיים, אני דוחפת עם השוקיים כדי לעלות. וחזרה לישיבה על העקבים, וג'ראסנה, נשיפה. אנחנו ממשיכות כל אחת בקצב שלה. שאיפה לעמידה על הברכיים, נשיפה כפיפה לפנים, יוגה מודרה. עמידה על 6, כימור הגב בנשיפה. כיעור בשאיפה. כלב מביט מטה, נשיפה. חזרה להניח, שאיפה. יוגה מודרה. לעלות על הברכיים. ולשבת. עוד פעמיים בקצב שלכם. סיימו את הסבב האחרון.
אנחנו באות לעמידה על הברכיים. כדאי לרכך כמובן מתחת לברכיים. אתן מוזמנות להישאר כפי שאתן, אני מסתובבת רגע לראות לאן אנחנו הולכות. ידיים על המותניים, אני רוצה להרגיש רגע את שני הצדדים, ואז אני מושיטה את רגל שמאלה ודורכת עם כף הרגל השמאלית. הבעונות של רגל שמאל פונות שמאלה, מפרק הירך מתרכך. שימו לב שהישבן ככה נושר מטה ככל האפשר, והוא לא מתכווץ פה להחזיק. כפות הידיים עכשיו עוברות כף אל כף לפני הלב, נשיפה. ואנחנו בעדינות מעבירות משקל מעט שמאלה וחזרה, קטן. אל תיקחו את זה למקסימום של הפתיחה. חפשו את האיכות של תנועה רכה, קפיצית. אנחנו מוסיפות כאן את הזרועות. ידיים מפרסות אל הצדדים, הטיה והתארכות. כשאני חוזרת מעל ברך ימין, יד ימין שלי מתארכת מעבר לראש, ובשמאל היד ימין יורדת. התארכות וקפיציות. נשאר, יד ימין ארוכה, הצד הימני כולו מתארך ונפתח, מפרק הירך השמאלי מתרכך. נשימה מלאה. מחזירות חזרה את הידיים אל המותניים, מבט יציב קדימה. אני מעבירה את כף הרגל השמאלית עכשיו קדימה. דורכת עם כף רגל שמאל, ועכשיו התנועה שלי תהיה קדימה, אחורה. אני אסתובב. קריאה לפנים, שימו לב לא להגזים את זה, וחזרה אחורה. חיבור אל המרכז, חיבור אל הקרקע. בואו נוסיף את הידיים. שאיפה משקל קדימה, ידיים עולות מלפנים מעלה, להרים את החזה. נשיפה משקל אחורה, ידיים יורדות. בקצב שלכם. נשאר ידיים מעלה. נמשוף להשתרשות וחיבור אל המרכז, נשאוף להרים את עצם החזה. ומפה אנחנו מורידות את הידיים כל הדרך משני צידי כף רגל שמאל. מגלגלות בעונות רגל ימין, כדי לנתק את הברך הימנית ולהאריך את העקב לאחור. להרגיש את ההתארכות מהקודקוד עד העקב. תנשפו את הזנב לאחור. לשאוף את הקודקוד לפנים. חזרה להניח את ברך ימין. להחזיר את רגל שמאל לאחור. ואני מושיטה את הרגל השמאלית אחורה באוויר. שומרת את האגן מאוזן. התארכות מהקודקוד אל הזנב, לנשוף אל מתחת לטבור ולהושיט את יד ימין קדימה. וחזרה להניח.
לקחת הגל אחורה אל העקבים, לנוח רגע, יוגה מודרה. ואז לישיבה על העקבים, להרפות את הכתפיים, לתת לאגן לשקוע אל העקבים, ונעלה שוב לעמידה על הברכיים. ידיים על המותניים, לזהות את המרכז, להושיט את רגל ימין, ימינה. בעונות פונות ימינה, ואנחנו בתנועה. מעט אל הרגל וחזרה. להעביר משקל ימינה ולדחוף חזרה שמאל. יד ימין על הירך, ועכשיו יד שמאל משתחררת ובאה ימינה, מתארכת מעבר לראש. ימינה וארוכה מעבר לראש בצד שמאל. נשאר יד שמאל ארוכה מעבר לראש. ננשום. ולשחרר, לחזור חזרה למרכז, ידיים על המותניים, נושיט את רגל ימין עכשיו קדימה. איזון שני צידי האגן, תנועה קדימה, אחורה. חפשו את האיכות הקפיצית. בואו נוסיף תנועה עם הזרועות. שאיפה, התארכות, נשיפה, ידיים אחורה. נשאר כשהידיים מעלה, צ'נדראסנה. ולהוריד את הידיים כל הדרך משני צידי רגל ימין, לגלגל בעונות רגל שמאל, לנתק את הברך. התארכות אל העקב, זנב לאחור, קודקוד לפנים, נשימה. להניח את ברך שמאל, להחליג את ימין אחורה, לקחת הגן אחורה אל העקבים, להרפות את המצח, יוגה. חזרה לעמידה על 6. נגלגל בעונות רגליים לכלב שמביט מטה. זנב אל השמיים, זרועות חזקות. שכמות מבובכות. נשימה מלאה. להניח חזרה ברכיים. אנחנו מחליקות את יד שמאל מתחת לבית השחי הימני, מציצות בחלון של מרפק ימין. מרווחות בין השכמות. אם זה אפשרי, תושיטו את יד ימין קדימה על הרצפה. תנו לכל הצד להתארך. תנשפו אל מתחת לטבור, תשאפו אחורה אל בין השכמות.
מי שמרגישה כאן יציבה מוזמנת לנסות לנתק את רגל ימין באוויר, להושיט אותה בהמשך לכל הצד הימני. נניח בחזרה את ברך ימין, ונפתח את יד ימין לכיוון התקרה. אולי השכמה השמאלית עכשיו מחליקה עוד טיפה ימינה, הכתף השמאלית. אנחנו מרימות את יד ימין ומניחות מאחורי הגב. שימו לב שהמשקל ברובו על הרגליים, פחות על הראש. יד ימין יורדת, יד שמאל תחזור חזרה למקומה, חזרנו לעמידה על 6, ובואו נעשה צד שני. יד ימין עכשיו תחליק שמאלה. להושיט את יד שמאל הרחק מעבר לראש. מי שמתאים לה גם מושיטה את רגל שמאל. חזרה להניח את ברך שמאל, אולי להחליק את הכתף הימנית עוד קצת שמאלה, ולנתק את יד שמאל, לפתוח למעלה ומאחורי הגב. וחזרה. שתי ידיים מתמקמות. קחו אגן אחורה אל העקבים, הזרועות יישארו רחוק קדימה. נשיפה נהדק את כפות הידיים ואת גב כפות הרגליים, נחליק את השכמות אחורה רחוק מהאוזניים. איסוף קרקעית אגן, בטן תחתונה נרצפת, ולאט לאט אנחנו מפעילות להעביר משקל קדימה. מכלב שמביט מעלה. אפשר לנתק את הברכיים, להרים את עצם החזה, להחליק את השכמות מטה. חזרה לאחור, נשיפה. בואו נעשה רק את המעבר הזה עוד 3 פעמים, כל אחת בקצב שלה. בפעם הבאה נשארות. מגלגלות בעונות רגליים פנימה ועוברות לכלב שמביט מטה. אם צריך מקרבות מעט את כפות הרגליים, מושיטות את הזנב מעלה, תרגישו את השכמות הרחבות כל כך. נטייל עם הרגליים קדימה לכיוון כפות הידיים, וטנסנה. נשאר, נרפה מאוד את הראש, ידיים אוחזות מרפקים נגדיים. לראש להישמט מטה. נרפה את הידיים ונעריך בשאיפה את הגב.
חצי אוטנאסנה, זנב מושט לאחור, קודקוד לפנים, ידיים על השוקיים או על הירכיים, איפה שנוח לכם, יישארו כאן, ברכיים כפופות, גב ארוך, לנשום. נשיפה, השתרשות טובה של שתי הרגליים, חיבור אל המרכז, איסוף מתחת לטבור, הבטן נאספת אבל מתארכת, אני לא מקמרת את הגב, אני שואבת את עברי הבטן אחורה, אל קיר הבטן האחורי, מושיטה את הידיים משני צידי הגוף. נשיפה, ולפרוס זרועות אל הצדדים כמו כנפיים גדולות. לשחרר את הידיים, להרפות את הראש. רגל ימין תישאר במקומה, רגל שמאל מחליקה אחורה. אנחנו מניחות את העקב השמאלי בזווית קטנה ימינה, נושפות להשתרשות הרגליים, ידיים מונחות על הגב התחתון ועולות. זנב מחליק מטה, קודקוד מעלה, ברך ימין כפופה, נשיפה להשתרש היטב, להושיט את הידיים מטה, שאיפה להרים את הידיים לפנים מעלה. מי שרוצה אפשר לשלב את אצבעות הידיים, וללוות את הידיים במבט. כאן לוחמת, וירבהדראסנה. ידיים מושטות חזרה אל הגב, אני מניחה אותן. נשיפה, משקל אחורה אל העקב האחורי, זנב לאחור וקודקוד קדימה. להישאר כאן רגע באורך הזה. בטן עמוקה אסופה, שאיפה להושיט ידיים אל הצדדים בגובה הכתפיים. להרחיב את השכמות. מי שמתאים לנשיפה, להגביה את העקב האחורי, להעביר משקל אל הרגל הקדמית ולנתק את הרגל האחורית. להישאר ביציבות על רגל ימין, קודקוד לפנים, זנב ורגל שמאל לאחור, זרועות אל הצדדים. וחזרה אחורה, לשחרר את הידיים, להרפות את הראש ולהביא את רגל שמאל צעד קדימה. להרפות רגע. נושיט את רגל ימין לאחור. נתבסס היטב על שתי כפות הרגליים, ידיים על הגב התחתון, נשיפה. להחליק את הזנב מטה, שאיפה להתארך עם הראש מעלה. להתייצב. לנשוף, לשחרר ידיים, שאיפה ידיים יעלו מלפנים, ירים את בית החזה, ידיים באות אל מאחורי הגב, אנחנו מחליקות את הזנב אחורה, משקל אחורה אל העקב האחורי, כפיפה קלה לפנים. לשמור על אורך, ברך קדמית כפופה, לפרוס זרועות אל הצדדים, למצוא יציבות, מבט ממוקד, נשימה שקטה, עקב אחורי יתרומם, נסו לנתק את הרגל הימנית באוויר. להוריד רגל לאחור, לשחרר את הידיים, ולהחזיר את רגל ימין צעד קדימה, אוטנאסנה. נכופף את הברכיים כיפוף עמוק, נזמין את הזנב לנשור מטה, ונבוא לשכיבה על הגב.
אנחנו שוכבות על הגב, כפות הרגליים דורכות תחת הברכיים. ידיים משוחררות לצידי הגוף. בואו ניקח כאן כמה רגעים. ניתן למשקל שלנו לנזול מטה. מחבקות את ברך שמאל בשתי ידיים, שכמות רחבות, עורף ארוך, נעריך את רגל ימין קדימה על הרצפה, פלקס ברגל ימין ואנחנו נשארות כאן ונושמות. יד ימין על ברך שמאל, יד שמאל נפרסת שמאלה. אנחנו בביטול ימינה, ברך שמאל בתנועה ימינה, יד ימין על הברך השמאלית, כתף שמאל נשארת מונחת, והמבט שמאלה. חזרה אל הגב. נעמיד את כף רגל ימין, את כף רגל שמאל, ונחבק את ברך ימין. שתי ידיים על הברך, רגל שמאל מתארכת לפנים. פלקס ברגל שמאל כאילו אתן דורכות על קיר, דוחפות אותו. הזנב מחליק מטה, השכמות מתרחבות. יד שמאל על ברך ימין, יד ימין נפרסת ימינה, ביטול. ברך ימין בתנועה שמאלה, ראש מתגלגל ימינה. חזרה אל הגב, לדרוך עם רגל שמאל וגם עם ימין. אנחנו מתגלגלות אל הבטן.
הניחו כף יד על כף יד, מצח על כפות הידיים. נכופף שתי ברכיים וכפות הרגליים פונות אל התקרה. אנחנו מציירות מעגלים עם שתי רגליים על התקרה. מחליפות כיוון. ומשחררות. רגליים ארוכות. נשיפה, להדק את גב כף רגל שמאל. להרגיש את ההתהדקות במרכז הגוף ולנתק את רגל ימין. שאיפה להניח את ימין. נשיפה, להדק את רגל ימין, לנתק את שמאל. ולהניח, וכך לסירוגין. פעם אחרונה. ולשחרר. שתי רגליים נשארות מונחות. אנחנו מרחיקות את כפות הידיים אחת מהשנייה, ועכשיו הן מונחות בצידי הראש. המרפקים כפופים. נשיפה, נהדק את גב שתי כפות הרגליים, את שתי כפות הידיים. הזנב מתגלגל מטה לכיוון העקבים. בטן תחתונה נאספת, שאיפה להרים את החזה לקוברה. ולרדת, נשיפה, כל אחת תעלה כמה שמתאים לה כרגע. הגובה לא חשוב, אבל תחושת היציבות וההתארכות היא משמעותית. נשאר בקוברה, כל אחד בגובה שנוח לה לשהות בו. ננשום. ולאט נוריד את הצלעות התחתונות ונרים את הרגליים בהתאמה, הרגליים והראש בגובה שווה. המרכז יציב, נסו לנתק את הידיים ולהושיט אל הצדדים כמו כנפיים. סובבו את כפות הידיים אחורה והושיטו אותן אחורה. תנו להושטה של הזרועות לאחור, להעלים עוד טיפה את עצם החזה. ולנו. להניח לחי, אפשר לכופף ברך ללטאה. נחליף צד.
נתגלגל בחזרה אל הגב. שוב דורכות עם כפות הרגליים תחת הברכיים. ידיים מונחות לצידי הגוף. זנב מתארך מטה. קודקוד מתארך מעלה, ואנחנו ניתן רק לידיים קצת לעלות בשאיפה, מלפנים, ולרדת בנשיפה. ידיים יעלו בשאיפה וישארו מעבר לראש. בנשיפה, כפות הרגליים ישתרשו והאגן יעלה לחצי גשר. וחזרה נרד, הידיים נשארות מעבר לראש, ואנחנו רק מורידות את האגן ומרחיקות אותו מהצלעות. ושוב, הרמת האגן, וחזרה לרדת. בפעם הבאה האגן עולה ואנחנו נשארות. הברכיים ממשיכות להתרחק מהכתפיים. האגן גבוה, השכמות רחבות, ואנחנו מחליקות את הידיים דרך הצדדים מטה, ומי שמתאים לה גם משלבת את אצבעות הידיים תחת הגב. עורף ארוך. לאט לאט לשחרר את הידיים, להניח חוליה חוליה. זנב מתארך לכיוון העקבים, נחבק ברכיים. לצייר מעגלים של שתי הברכיים יחד לאותו כיוון. עיסוי לגב התחתון. להחליף כיוון. נשאר עם הברכיים קרובות, נפרוס זרועות אל הצדדים בגובה הכתפיים. ניקח את שתי הברכיים יחד ימינה לפיתוי. כתף שמאל נשארת מונחת. נשימה. חזרה עם הברכיים אל המרכז ולצד שני. חזרה אל המרכז. זרועות נשארות פרוסות על הצדדים, וניתן לשתי הרגליים להתארך מעלה לכיוון התקרה. ידחפו משקולת דמיונית, הברכיים לא חייבות להתיישר. תרגישו את החיבור העמוק של הרגליים אל האגן והבטן. ועכשיו בואו ננסה לקחת את הרגליים ימינה, שהן ישרות,
הרגל הימנית שלי תומכת את השמאלית כל הדרך. פיתול רגליים ארוכות. כיפוף ברכיים, חזרה עם הברכיים אל המרכז, שתי רגליים אל התקרה. לנשוף, הבטן נאספת, שתי רגליים יורדות שמאלה. כיפוף ברכיים, חזרה אל המרכז, פעם אחרונה להתארך עם הרגליים מעלה. ולשחרר, אנחנו מתפרסות להרפאיה נוחה. תבדקו אם אתן זקוקות לתמיכה לראש או לברכיים. יישארו עוד כמה רגעים בשכיבה. תנו לנשימה להתרכך. לנשום את עצמה ללא שום מאמץ. הראש כבד ורפוי. השכמות כבדות ורחבות. הזרועות פרוסות. גב ארוך ושקט. האגן כבד ויציב. הרגליים כבדות וארוכות.
הגוף כולו. האפורים. לאט לאט מחזירות קצת תנועה אל הקצוות, כפות ידיים, כפות רגליים, הניעו את שרירי הפנים, תעשו פרצופים מצחיקים. גלגלו את הראש קצת מצד לצד. מדרך אחד הצדדים, גלגלו לישיבה. נשב עוד רגע בעיניים עצומות. לתת לכל התחושות להיספג. לפגוש את עצמנו כפי שאנחנו בסוף התרגול. נתחבר פנימה. מתוך החיבור הזה, הזדמנות לברך את עצמנו, מה אנחנו מאחלות להמשך השבוע, איזה שבוע אנחנו רוצות שיהיה לנו. כפות הידיים ייפגשו, כף אל כף, נרכין את הסנטר, לברך את עצמנו בלב. תודה רבה. שבוע טוב. תודה, שבוע טוב.